שלום וברכה לכולם, ובפרט לכל תושבי קריית שמונה ולכל עם ישראל בארץ ובעולם, לארבע כנפות הארץ. שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. אני והקהילה בני מנשה שבקריית שמונה רוצים לאחל לכולם שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה. שנה טובה קריית שמונה! שנה טובה קריית שמונה! שנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל! שיהיה לנו המון בריאות והצלחה! שיהיה לנו חתימה טובה ושנה של שמחה! שנה טובה לכולם! שנה טובה! שנה טובה! שנה טובה לכולם! שנה טובה! שנה טובה! שנה טובה לכולם! לקריית שמונה. שנה טובה לכולם. שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה ומתוקה. שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה ומתוקה. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה לכולם. תודה רבה. שיהיה לנו שנה טובה, שנה נהדרת ומתוקה, והעיקר שיהיה שנה רגועה ומוצלחת, שנה של בריאות ונחת, שנה של עושר ושמחה, שנהיה לראש ולא לזנב, שלא נריב, רק נאהב. שיהיה לנו שנה של אהבת חינם, שתהיה השנה טובה ממש ומתוקה יותר מדבש. תודה רבה ושנה טובה לכולם.